Hey! או, הנה, תודה. כן, האמת שזו תמונה שלנו, כשהיינו בפולין, נטע ואני, אז היה קר, ישבנו, דיברנו על כל מיני דברים בפריימורקים. וואו, לא ציפיתי לזה. ומה קרה אז בפולין, נטע? היה חורף שנת 41, אנחנו לא ידענו. זהו, מספיק. מספיק עם הבדיחות שואן. אוקיי, עכשיו הבנתי את הרפרנס. אז כן, אז ישבנו בכנס בחורף, ודיברנו על פריימורקים, התחלנו להסתכל כזה על ריאקט. נטע, את בעבודה עושה אנגולר, אבל בבית את עושה ריאקט, נכון? אני עושה עכשיו גם בעבודה אנגולר, עושה הכל. אוקיי, נטע עושה... גם ריאקט, וגם אנגולר. נטע עושה הכל בעבודה, היא משתמשת בסינגל ספא או משהו כזה. ואני בעיקר עושה אנגולר, אבל אני לא מדבר על זה הרבה, לפעמים אני גם עושה ריאקט ככה בבית. באופן כללי אתה לא מדבר הרבה. בא לו, כמו ששמנו לב היום. וזהו, וישבנו ודיברנו ככה על פריימורקים, וניסינו לדבר על הדברים. מי הכי טובה? רצינו להבין מי הכי טובה. והבנו. מה הבנו, נטע? שזאת ריאקט. הבנו שכן, שיש דברים מעניינים שמגיעים לפריימורקים, ושזה כיף לחפור בתוכם. והחלטנו לשתף איתכם קצת לא רק מהממצאים שלנו, אלא מהתהליך שעשינו שם בחורף בפולין. כן, וגם לא בפולין. זאת אומרת, אנחנו רוצים להראות לכם גם קצת איך נראות הפריימוורקס מבפנים, אבל גם קצת איך אנחנו חפרנו בהם. נכון? לגמרי, אנחנו הולכים לפתוח עכשיו קוד ולהסתכל פה, שזה מה שאנחנו אוהבים לעשות. פאו! רגע, לפני שקופצים לקוד, פאו. נראה שנצטרך להגדיל את הפונט, ולפני שקופצים... אנחנו נגדיל. בשקל 90. לפני שקופצים לקוד, אז בעצם אחד הדברים שתמיד הרתיעו אותי כשהתחלתי, ששמעתי פעם ראשונה על ריאקט, שראיתי את ה-HTML הזה בתוך JavaScript, ואחרי זה למדתי שזה לא בדיוק ה-HTML בתוך JavaScript, או כמו שנטע תמיד אומרת, אוהבת להוכיח אנשים. שאם זה נראה כמו ברווז ומגעגע כמו ברווז, אז זה לא פאקינג HTML בתוך JavaScript. סליחה. אוקיי, אז מה זה? זה נפלא. אני ממש מצטערת, אבל זה בעברית, הם לא מבינים. זה לא HTML בתוך JavaScript, זה נכון. כמו שהרבה מפתחי React יודעים, מה שאנחנו כותבים כאן, מה שאנחנו מחזירים מתוך הקומפוננטות שלנו, זה סינטקס שנקרא JSX. כמה אגב ריאקטורים יש לנו בקהל? הצד השמאלי בעיקר, אתם לא נחשבים. ומי אנגולר? יאס! אז נראה לי שנדלג על החלקים שריאקטם כבר מכירים. טוב, מגניב, ביי. ביי. פשוט זה אנגולר מעניין פה שלושה אנשים בקהל. אז אולי כדאי שתדבר אליהם. אוקיי, בסדר. אנחנו נפסיק עם זה. לא באנו לריב. הרוב באו בשביל דיוק. יפה, טוב מאוד. אתה לא אומר את זה נכון, זה Vue.js. טוב, אז תקשיבו, אז נכון שזה נראה כמו HTML, אבל זה לא HTML, זה JSX. מי שעובד עם React כבר תקופה בטח יודע, שריאקט משתמשת בסינטקס הזה בשביל לייצר אובייקטים, שמהאובייקטים האלה היא בסופו של דבר תרנדר את אדום. הסיבה שזה נראה ככה זה כי יותר קל לנו לחשוב על מרקאפ שנראה כמו HTML, מאשר אם הייתי צריכה עכשיו לבנות איזושהי רשימה כזאת של nested objects, ומתוך זה לנסות להסיק איך ייראה האדום שלי. אלא אם אתם באים מרקע של functional programming, ואז אתם מאוד אוהבים רשימות מאוד nested. אף אחד לא מתחבר לרפרנס. צרצרים. טוב, אז עכשיו תקשיבו, React, מה שהיא עושה מאחורי הקלעים, זה היא משתמשת בפונקציה שנקראת create element, בשביל לפרסר את ה-JSX הזה ולייצר ממנו אובייקטים, ומה שממש ממש מגניב זה שאנחנו יכולים די בקלות פשוט לראות את זה. אם נעשה דבר טיפה מוזר. לפני שאני אעשה את זה, אז רק תשימו לב שיש פה אפליקציה ממש ממש פשוטה, יש פה div עם ID main ואיזשהו header שקורה מתוך ה-state. סוג של hello world, והנה ככה זה נראה כמו שהייתם בדיוק מצפים. ואם אני אעשה את הדבר הקצת מוזר הזה וישים פה דיבאגר ברנדר, אז אתם רואים שאנחנו עצרנו כאן, שנייה אני אגדיל את זה.
עצרנו כאן בתוך הרנדר מסד שלנו, והנה הקריאה הזאת שריאקט עושה לקריאט אלמנט, והיא מעבירה לו את הדאטה שאנחנו העברנו, שאנחנו יצרנו ב-JSX שלנו, אם זה הדיב, אם זה פרופרטיז שיש לו בפנים, והיא באמת עושה את הקריאות האלה בצורה נסטד, זאת אומרת היא קראה פעם אחת לקריאט אלמנט על הדיב, ופעם שנייה היא קוראת על ה-child שלו, על ה-H3, וזאת קריאה נסטד. אז הטריק בעצם הוא פשוט לשים את הדיבאגר לפני ה-JSX, וככה אנחנו עוצרים בדיוק במקום שהקוד המתורגם מופיע בו, ויכולים לראות איך הקוד עבר את התרגום. נכון, ואנחנו יכולים אפילו לעשות יותר מזה, אנחנו יכולים להסתכל על מה הפונקציה הזאת מחזירה. אז אנחנו נריץ את כל ה-React Create Element. אנחנו נעשה לזה Evaluate בקונסול, נריץ את זה בקונסול, ואנחנו יכולים לראות פה ממש את האובייקטים האלה. אובייקט. זה האובייקט, הטייפ שלו זה div, איך אתה יודע בדיוק מה אני באה להגיד, זה הטייפ שלו זה div, ואתם יכולים לראות שיש לו פה בפרופס ID main, ואם נסתכל בתוך ה-children שלו, אז הנה אנחנו רואים גם את ה-H3 שלנו, אז בעצם React מייצרת מה-JSX הזה אובייקטים. אני רואה כאן איזה פייבר נוד גם? אתה רואה כאן, פייבר נוד זה ספוילר. לא מדברים על זה עדיין. אוקיי. אנחנו תכף נגלה מה זה פייבר נוד. זהו, ואז ריאקט מייצרת את האובייקטים האלה, ומשתמשת בהם בשביל לרנדר את הדום. אז זה לא HTML, נתקעתי פה עוד פעם. אחלה, כמה מכם ראיתם את הסינטקס הזה של React Create Element לפני זה? כמה מכם מעדיפים לכתוב בסינטקס של React Create Element? אין אנשים לא שפויים בקהל? יש שם אחד למעלה, אוקיי, תמיד יש את האחד הזה. אז כן, נראה שבעצם React לוקח את ה-HTML שלנו, סליחה, את ה-JSX שלנו, והופך אותו לקוד, שהקוד הזה בעצם מחזיר איזשהו אובייקט, שאחרי זה React עושה איתו איזשהו תהליך, שבסוף מגיע לדום. אז נראה לי שאנחנו נחכה עם שאלות לסוף. פשוט ניתן לאורי גם לדבר על אנגולר, אחרת זה לא יקרה. כן, אחרת בשביל מה אמרנו לפה. אבל נראה לי שמה שאולי יותר מעניין ואולי יפתיע אנשים זה שבעצם באנגולר 2 אנחנו גם לא כותבים יותר HTML, הטמפלטים שלנו עוברים בצורה של סטרינג, ואז אייבי עושה איתו משהו? אתה רוצה להגיד מה זה אייבי? אז נקודה מעולה, זה בעצם שישבנו והשווינו את ריאקט ואנגולר בפולין, ראינו גם שבעצם מאחורי הקלעים אנגולר עושה משהו מאוד דומה, ונטע זרקה כאן על אייבי, והנה אני רואה שהיא פתחה גם איזו אפליקציה שהיא הכינה לנו. אני לא הכנתי את זה. אני לא נגעתי באנגולר. אנחנו נסתכל ב-URL, איך עושים כאן זום אאוט? אני לא מכיר מה זה Mac. את רואה? רשום edit, מי זו edit? לא יודע. בכל אופן, אז כן, אז למדתי לעשות זום. אז יש כאן איזושהי אפליקציה, אבל כמו שנטע שאלה כאן, מה זה בכלל Ivy? אז למי שלא מכיר, Ivy זה פיצ'ר שהולך להיכנס לאנגולר, שיגרום לפריימורק להיות הרבה יותר פשוט. הוא בעצם מחליף את כל הרנטיים, את כל הרנדרר של האנגולר, במנוע חדש, והמנוע הזה מאפשר לנו לעבוד ברמה של קומפוננטות בודדות, מה שאומר שגם הקוד שלנו בזמן הפיתוח ייבנה יותר מהר, אז כל שינוי שנעשה הקומפילציה תהיה די מיידית, וגם בפרודקשן הבנדלים שאת שולחת לפרודקשן יהיו יותר קטנים. אז זה בפרודקשן עכשיו, אייבי? בלבלתי עם פרודקשן. אייבי עוד לא בפרודקשן, הוא כנראה יהיה באיזושהי בטא במהלך השנה, לכן מה שאנחנו רואים זה משהו שהיום עוד אפשר להתנסות איתו, אבל אי אפשר לעלות איתו לפרודקשן, אבל זה בעצם המאחורי הקלעים של מה שהולך להיות באנגולר, ובואי נראה מה בעצם אייבי הזה עושה עם הטמפלטים שלנו. אז בעצם אותו סינטקס של אנגולר, בסינטקס שלנו כמפתחים לא משתנה כלום, רק מתחת למנוע מחליפים לנו, ויש לנו כאן טמפלייט, איזושהי קומפוננטה עם טמפלייט, שמה שהקומפוננטה הזאת עושה, היא מדפיסה Hello Netta, קומפוננטה. הוא כאילו חושב שהוא המציא את זה, אבל הוא לא המציא את זה, קוראים לי ככה כבר שנים, אבל בסדר. אוקיי, אוקיי, ואיכשהו כאן הלכתי לאיבוד. אני אלמד להשתמש במק עד סופה. אוקיי, אני אנסה להגדיל פשוט הפונט, זהו, ואז לא נצטרך זום. אז יש לנו כאן קומפוננטה, ואפשר עם איזשהו טריק מלוכלך לשים כאן גם דיבאגר באמצע הטמפלייט, אבל זה יותר מסובך, לכן יש טריק אחר שאפשר לעשות בשביל לראות איך נראה הקוד שמיוצר, שזה ללכת לסורסס, ללחוץ Ctrl-O,
וקומנד במק, ואפשר לראות שלכל קומפוננטה אנגולר מייצר ברנטיים קובץ שקוראים לו טמפלט HTML, אבל הוא לא HTML. לא, הוא בעצם JavaScript. JavaScript ב-HTML, אורי. כן, זה JavaScript. למרות שקוראים לזה HTML, זה JavaScript, זה לא HTML. וכמו שאת יכולה לראות, נטה, אז יש לנו כאן ממש קוד, שהקוד הזה מקביל לקוד שכתבנו ב-HTML. אז אם ב-HTML כתבנו div h3 ולא נטה, יש לנו ממש element start div, element start h3 וטקסט שמברך אותך. ומישהו סימן לי כאן לשים breakpoint, אז אני אשים breakpoint. וברגע שאני אטען מחדש את הדף הזה, נוכל לראות משהו מעניין. נוכל לראות שזה באמת עצר, ואיך שאני רץ על האלמנטים, בטמפלט המקומפל, בקוד הזה שנוצר עבור הטמפלט, האלמנטים יווצרו על המסך. אז אני ארוץ על הדיב, ורואים את הדיב על המסך? רק מתכנתים ממש טובים רואים את זה על המסך. את ה-H3 על המסך? את רואה? אני מתכנתת בריאקט. אוקיי. בסדר, כן. ועכשיו נציג את הלו נטה. ועכשיו אנחנו באמת יכולים לראות שכשהשורות האלה רצות, האלמנטים אשכרה נוצרים. אז מצד אחד, ריאקט ואנגולר מאוד דומים כאן, כי בשניהם, ה-HTML שאנחנו כותבים, הוא לא באמת נאכל על ידי הבראוזר. אנחנו גם לא כותבים HTML. אוקיי, בשניהם, צודקת, בשניהם המרקאפ שאנחנו כותבים לא נאכל על ידי הדפדפן, אלא הוא הפריימורק עצמו או הטרנספיילר עצמו, הוא זה שקורא אותו ומייצר JavaScript, ומה שהדפדפן רואה זה JavaScript, הוא לא רואה HTML או JSX, הוא רואה JavaScript, אבל בריאקט כשהקוד הזה רץ הוא מחזיר אובייקטים, שעוד מעט אני מניח תראי לנו מה ריאקט עושה איתם. אוקיי, ובאנגולר לא צריך להראות, כי כמו שאתם רואים, הקוד הזה אשכרה מציג את האלמנטים על המסך, הוא אשכרה קורא ל-document.createElement ויוצר את הדום על המסך. אז אנגולר יותר פשוט. פשוט זה טוב. אנגולר, אתה יודע, מי שעושה דלגציה לזון.js, שיעשה בשבילו כל מיני דברים. מה זה זון.js? יכול לכתוב קוד יותר פשוט. אני אתן לך להסביר את זה. בוא אני אדבר על מה שאני יודעת, ואתה תדבר על... אז מה את יודעת, נטה? אז... כלום. אני יודעת, למשל, אורי, משהו שאתה בטח לא יודע. ספרי לי. שבשביל להטריג שינוי באפליקציית ריאקט, צריך לקרוא לפונקציה שנקראת set state. איבדת אותי בלהטריג, אבל רגע, רגע, רגע. את אומרת set state ריאקט. תני לי 10 דקות. בוא תעשה את זה בבית, ואני אראה לך עכשיו פשוט איך זה עובד. בפחות מ-10 דקות. בפחות מ-10 דקות. זה מורכב, אז תתרכז. אני מרגישה שזה בא והולך. איפה אלון? זה באמת בא והולך? טוב, זה כתוב בריאקט. אוקיי, אז בוא נוריד פה שנייה את הדיבאגר הזה, ורק נראה לאורי איך set state עובד. בואו נוסיף פה איזה כפתור. בוטון. ותנו לי שם. לכפתור. שם לכפתור. סמי. או, נייס. על שם סמי הקבאי, נכון? אולי תעשי לו איזה קבאי? אני לא יודעת, אתה יודע איך לפתוח. אתה יודע איך לפתוח את המקלדת של האמוג'י במק? זה משהו עם קומנד, קומנד, משהו רווח? נייס. ואז מה אנחנו מחפשים? מי אמר קומנד קונטרול ספייס? פייר פייטר. למי יש חולצה לחלק לו? בבקשה. יס! אוקיי. מה זה? כמה אופציות? מלא. ובואו רק נייצר פה מתודה שנקראת סמי קליק הנדלר, רק בשביל שנראה לאורי איך עובד set state. מה אני צריך את זה? אני יודע איך להוסיף אמוג'יס. תכלס. כל הסקילסט שלך לחיים כאילו סגור. ונשנה פה את הפרופרטי הזה name לאורי. יס! אוקיי? תהילת עולם. wrong. בינתיים תדבר בזמן שאני כותבת את זה. אחלה, אז נטה רושמת כפתור על לחיצה, זה נקודה. סמי לוחץ ידיות. כן. יפה. אוקיי, ועכשיו באמת אורי מה שיקרה, רובכם מפתחי ריאקט הזה אתם יודעים, אבל אנחנו עוזרים למי שמתקשה, אנחנו נקרא פה לסט סטייט, ונקבל ארור. ארור, כי דיס הוא לא מוגדר בסמי. נכון. אבל הייתם צריכים להגיד לנו, איזה מין חברים אתם? אתם רואים את זה ולא אומרים לנו, באמת.
בכוונה. רק מי שיודע אנגולר יודע. זה הכנה טובה לשיחה על הוקס. אחלה, אז עשינו כאן הכנה טובה לשיחה של... אוקיי, זה דרך... אוקיי? אוקיי, עכשיו אני יודע מה סטייפת. סיבחנו אותך קצת עם הביינד, אבל זה בסדר. אוקיי, אז זה מטריג לי, נכון, זה יכול להיות אירו פאנקשן, זה בסדר, מפתחים טובים משתמשים באירו פאנקשן, אבל אני משתמשת בדיס, בביינד. לא רוצה לראות ביות קצים. אני מנסה להתרכז. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו יודעים שהסט סטייט הוא מטריג לנו את כל השינויים באפליקציה, ואנחנו גם יודעים, כנראה, יש לנו איזשהו רעיון כזה בראש, שלריאקט יש איזשהו משהו שרץ מאחורי הקלעים, שמתמודד עם השינוי הזה. משהו שנקרא... של קסם, נכון? משהו שנקרא Reconciliation Algorithm, שזה בעצם... אני מעדיף קסם. פייבר, אני לא. אוקיי. שנכנס בריאקט 16, והמטרה שלו זה באמת לוודא שכל השינויים שלנו מחלחלים לכל האפליקציה, לכל הקומפוננטות שצריכות לדעת מהם. וזה רץ מאחורי הקלעים שאנחנו קוראים לסט סטייט. אז זה בעצם פייבר. זה פייבר. זה ה-Reconciliation Algorithm. שאנשים מדברים, לא יודעת אם כולם. דיברו עליו הרבה, כולם התלהבו ממנו. טוב. עכשיו תראי לנו למה. בסדר, אז אני אראה לכם חלק, כי העבודה של פייבר היא לא לגמרי סטרייט פורוורד, ויהיה לנו קשה לחסות אותה כאן, בטח בזמן שיש לנו, בטח אם אני חולקת במה עם אורי. תודה. אבל בואו נדבר על זה באופן כללי. זוכר שראינו מקודם פייבר נוד? נכון, שהיה לנו בקונסול, פתחנו את האובייקט, ראינו את הדיב, ובתוכו היה פייבר נוד. נכון, אז פייבר או פייבר נוד זה סוג של אובייקט פנימי, שריאקט משתמשת בו בשביל לעשות את כל הרקונסיליאשן הזה. כל קומפוננטה שלנו יש לה פייבר שמייצג אותה, וכשריאקט עושה, אני מנסה לא להשתמש במילה רקונסיליאשן, כי אמרת לי שזה מבלבל. עכשיו אמרת רקונסיליאשן. נכון, אבל כשריאקט, רוצה להעביר את הדאטה הזה לכל הקומפוננטות ולוודא שלכל הקומפוננטות יש את הדאטה שהן צריכות מעודכן, היא עושה את זה על הפייברים, לא על הקומפוננט אינסטנס. מהפייבר נודס האלה היא מייצרת איזשהו עץ של רשימות מקושרות, ואז היא תרוץ על העץ הזה והיא תעדכן אותו. אז זה היה גם עצים, גם רשימות מקושרות וגם מבנה כזה עם מלא פייברים? של עץ של רשימה מקושרת. וואו. כשל רשימות מקושרות. ונראה לי שיש לך בלוג פוסט על זה, נכון? יש לי בלוג פוסט על איך חפרתי שם עם הדיבאגר באמת. אז אתם יכולים ללכת, הכל בבלוג של נטה. ביי. ומה שחשוב או בעיניי מעניין לדעת על פייבר, זה שפייבר עושה את התהליך הזה של העדכון בעצם בשתי פאזות. הפאזה הראשונה נקראת הרנדר פייז. הראשונה נקראת רנדר? כן. כאילו, הוא מצייר למסך כבר בפאזה הראשונה? לא מצייר למסך. אוקיי, אז naming things is hard, גם לאנשים שכותבים את React. זה נקרא render phase, אבל בפאזה הזאת אנחנו לא מתעסקים, או React לא מתעסקת עם לצייר דברים למסך, היא מתעסקת רק עם אותו עדכון של הדאטה בכל העת של הפייברים. ברנדר פייז היא רק עוברת על הדאטה, היא לא משנה שום דבר במסך. לא נוגעת בדום, ותכף אנחנו נגיד למה. אני רק אגיד שהפאזה השנייה נקראת ה-commit phase, ובקומיט פייז היא תלך, היא תעדכן את הדום, היא תקרא לה Life Cycle Methods, ואנחנו נראה ממש את השינויים שלנו קורים. ואת השם שלי על המסך. ואת השם שלך על המסך. למה היא מחולקת ככה לשני שלבים? אני גם שאלתי את עצמי, למה? תמיד שאלת את עצמך. למה להסתבך ככה? כי React, כשהיא עובדת במה שנקרא ה-Async Mode, היא רוצה לשמור לעצמה את האופציה, לצאת מתוך התהליך הזה של ה-Reconciliation, לנקות את הסטק ולאפשר... לדברים אחרים לקרות, שבדרך כלל... נניח אנימציות וכאלה, בבראוזר? כן, בדרך כלל אנחנו מדברים על הרנדר פייפליין, אבל היא רוצה באמת להיות מסוגלת לשלוט בתהליך הזה. עכשיו, אם היא הייתה הולכת בשלב הראשון וישר מעדכנת את הדום, לא הייתה לה אופציה לעצור. היא הייתה יכולה, אבל זה היה מוזר. זה היה אדום חצי מעודכן. כמו המיקרופון שלי שחצי עובד. גם שלי. שיחד זה עובד אחד. אז בעצם בשלב הראשון, כשהיא עובדת ב-Async Mode, יש לה את האפשרות לצאת. לפני שהיא מתחילה לעבוד על העץ הזה של הפייברים ועל ה-Reconciliation, המילה המגילה הזאת, היא מציבה לעצמה דדליין. היא אומרת לעצמה תוך כמה זמן... דדליין. כן. את אוהבת דדליינים? מפתחים טובים באמת, אוהבים דדליינים. מי כאן אוהב דדליינים? ריאקט אוהבת דדליינים. אתה מפתח טוב באמת. יופי. תודה, תודה. אורי עכשיו מרוצה. ריאקט אוהבת דדליינים.
אז היא מייצרת לעצמה דדליין לפני שהיא מתחילה לעבוד על העץ, ואז כל פעם לפני שהיא מתחילה עבודה על פייבר ספציפי, היא בודקת את הדדליין. נשאר לה מספיק זמן, היא תמשיך, היא תעבוד על הפייבר. לא נשאר לה מספיק זמן, היא תצא, היא תעצור הכל, והיא יכולה אחרי זה להמשיך מאיפה שהיא עצרה. ואז אנחנו יכולים להשיג 60 FPS בדפדפן. ואז ככה אנחנו משיגים 60 FPS בדפדפן. ואז בשלב השני, בקומיט פייז, היא בעצם הולכת, מציירת לדום, והיא קוראת ללייף סייקל מתד. ולכן... life cycle זה כל הקומפוננט did update וכאלה, לא? כן, אתה מכיר את זה גם מאנגולר, לא? life cycle methods יש לכולם. It's a lifesaver. היא חטפה exception. אז בואו, יש פה שני צדדים של ה-API הזה שחשוף לנו, מהצד אחד set state, מהצד שני component did update, בואו נשים שם debugger ונוכל להסתכל בפנים, קצת בתוך ה-commit phase וטיפונת על ה-render phase. אז עוד debugger. מה? בלייף סייקל, את עכשיו הולכת, כאילו אמרנו שיש את הרנדר שבו היא מכינה את הדברים, ואז את הקומיט שבו היא מעדכנת, ואז את הלייף סייקל, אז אנחנו בעצם נעצור אחרי שהכל קרה. הלייף סייקלס קורים במהלך הקומיט פייז, הקומיט פייז מעדכן את אדום וקורא ללייף סייקלס. אז אנחנו צריכים כבר שאדום יהיה מעודכן בזמן שנעצור בדיבאגר, נכון? זה הנחה די טובה. השם שלי יופיע על המסך בזמן שאני אבדיבאגר. אז השם שלך יופיע על המסך, אוקיי? אז הוספתי כאן קומפוננט דיד אפדייט עם דיבאגר סטייטמנט ו... שלום סמי. אנחנו עוצרים. אז השם של אורי כבר הופיע על המסך, אדום כבר התעדכן, אנחנו גם נוכל תכף לראות איפה זה קרה, אבל בינתיים בואו נראה את הדבר היפה הזה. וואו וואו וואו. מה זה הקולסטק הזה? וואו, זה אפילו לא הקולסטק הכי ארוך שראיתי בחיים שלי בריאקט. כאילו השמות של הפונקציות הם גם, כל אחד זה סיפור, Invoke, Guarded, Callback, Dev, מה זה Dev Mode? זה לא dev mode, זה משהו שמשרת את ה-dev tools, אם אני זוכרת נכון. אבל אורי, בוא נתמקד. טוב, בסדר. בוא נתמקד. קודם כל, אני אתן מי שזה מעניין אותו, ושהיה רוצה, בעיניי, השלב הכי מעניין של העבודה של פייבר, זה הרנדר פייז. לראות איך הוא עושה שם את ה-reconciliation, עם ה-state, עם ה-props, איך הוא דואג שהכל מעודכן, איך הוא רץ על העץ, זה מאוד מעניין. זה כבר קרה עכשיו. זה כבר קרה, אבל אני רוצה לתת לאנשים להבין... תאימה. לא טעימה, רק להבין איפה הם יכולים לראות את זה, אורי. אבל אני רוצה טעימה. הפונקציה הזאת, perform work on root, היא אחראית לבצע גם את הרנדר פייז וגם את הקומיט פייז, ואתם יכולים לראות שיש כאן פונקציה שנקראת render root, זה נשמע מבטיח. דרך אגב, זה נכון שהשמות הם קצת מוזרים, אבל ריאקט מאוד מאוד קונסיסטנטים עם השמות שלהם. כל מה שקשור לרנדר פייז יהיה לו את רנדר, וכל מה שקשור לקומיט פייז יהיה לו את קומיט, וקל ככה להבדיל. והפונקציה הזאת, render root, זאת הפונקציה שבה קורים דברים מעניינים, אז אם זה מעניין אתכם להסתכל, אתם יכולים להסתכל עליה. לשים break point. ובאופן יותר ספציפי, הדבר שמעניין זה ה-work loop. זה הלופ שרץ על הפייברים ומעדכן אותם. אז ככה, מי שמעניין אותו לחפור בעקבות ה-render phase, יכול לעשות את זה שם. או, וואו, הם משתמשים כאן ב-do while true עם break אוטומטית. מעניין. כן. זה לא היה עובר JS lint. אבל זה גם לא החלק הכי מעניין, תשתדל לא להשיח את דעתם של האנשים. מה השיח? אתה תגרור לי לקלל ואז אתה לא תוכל להעלות את זה ליוטיוב. אז אני רק אראה לכם טעימה מהקומיט פייז ואז באמת ניתן לאורי כי הוא חיכה פה יפה למרות שהוא הפריע לי כל הזמן. כל הזמן, תחזיר לי. הקומיט פייז קורה בתוך הפונקציה הזאת שנקראת קומיט רוט, וגם לה יש שלוש פאזות שונות, שתכף אנחנו נמצא אותם, אולי גללתי יותר מדי. קומיט ביפור מיוטיישן לייף סייקלס קורית לגט סנאפשוט ביפור אפדייט אם יש לנו. זה יהיה במבחן. זה יהיה במבחן, ואז קומיט אול הוסט אפקטס, זאת הפונקציה שהולכת ומעדכנת את אדום, שינויים, מחיקות, עדכונים, הוספות. והאחרונה, הפונקציה שאנחנו נמצאים בתוכה כרגע, זה commit to life cycles, שקוראת לקומפוננט did update, קומפוננט did mount, זה קומפוננט החדשה, וכאן עצרנו. זהו, אז מי שמעניין אותו ללכת ולחפור, אז באמת לחפור בתוך perform work ו-render root, או בתוך commit root, זה המקומות שככה מעניין ואפשר לראות את השלבים האלה של העבודה של פייבר. יש לי בלוג פוסט, העליתי אותו עכשיו לטוויטר, אז מי שרוצה ללכת יכול ללכת ולקרוא שם. וזה היה רק רבע שעה על פייבר, מתוך החצי שעה. אבל כן, נראה שהם באמת עשו שם חתיכת אינג'ינירינג והמון עבודה כדי שהם יוכלו... מלא דברים שקורים מאחורי הקלעים. להתחיל אותם מחדש. נכון, מלא. ו... ואייבי, יש לו את זון ג'י אס? מה זה זון ג'י אס? מה זה זון ג'י אס, אורי? זה קסם.
אז כמו שאני לא ידעתי מה זה set state, אני אספר לך על מה זה zone JS. אז בריאקט אנחנו צריכים באופן יזום להגיד לפריימורק עם set state שקרה משהו, שצריך לבדוק אם משהו השתנה. באנגולר, בדיפולט, יש ליברי בשם zone JS, שכל מה שהוא עושה, הוא יודע להקשיב ולדעת מתי פקע טיימר, מתי חזרה תשובה מהשרת. מתי היה שינוי? מתי היה משהו, event שגרם, או משהו שגרם, אולי למשהו להשתנות בדאטה שלנו, והוא בעצם עושה את הטריגר הזה. אז נטה, אני יודע שאת מאוד אוהבת קסמים. את לא חייבת להשתמש בזון JS, הוא אופציונלי החל מאנגולר 5, אבל לרוב האפליקציות הוא סוגר את הפינה וגורם לזה שאנחנו נוכל לכתוב אפליקציות בלי להודיע לאנגולר כל פעם שמשהו ישתנה. זה פשוט עובד. אחרי שהודענו לאנגולר שמשהו משתנה, שזה המקבילה, זון זה המקבילה של set state, יש עוד שני דברים שאנגולר צריך לעשות. אז בפייבר בעצם יש את הרנדר פייז שאנחנו בודקים מה השתנה, ואת הקומיט פייז שאנחנו מעדכנים את הדום. באנגולר שני השלבים האלה מאוחדים, המקבילה שלהם מאוחדת לכדי קטע קוד קצר שקורה בטמפלייט שלכם. אז אם נלך לקוד שלנו באנגולר... תגיד, הכל קורה בתוך הטמפלייט? לא יורדת עליו, כאילו אני באמת מתעניינת לדעת אם כל מה שקורה לקומפוננטה קורה בתוך הטמפלט. אז האמת היא שיש גם את המימוש של הקומפוננטה. זה לא טמפלט ב-HTML, זה טמפלט ב-JavaScript. זה JavaScript, הכל קורה ב-JavaScript. אז רגע, אני אוריד כאן את הבריק פוינט שלי, את נקודת השבירה, כדי שזה לא יעצור לנו כל שני. אתה גם לדעתי צריך להוסיף בטח קצת קוד. אני אוסיף קוד בשבילך, הנה, נעשה שזה יהיה hello name, ונתחיל עם ה-name שלך, name שווה. שמתם לב שהוא עשה את זה ורוד? זה כי אני בת. אוקיי, קומפוננטה. בשבילך, ובגלל שרצית. ועכשיו יש פה... שיהיה ברור. בת? בת. אוי, עשיתי שוב את הכיוון שורט קאט, לא נכון. קומנד קונטרול רווח. בת. את מעדיפה את זה או את זה? את זורמת איתך. אוקיי, קיבלת בת. אני מקווה שתשתמשי. עכשיו יש פה זון ג'ייס? עכשיו, למה את עושה לי ספוילרים? סליחה, אני רק עשיתי לעזור. עכשיו אנחנו נוסיף כפתור בשם בטן. אז נקרא לכפתור שלנו בשם המעולה בטן. אם ריאקט יכולים להיות סלופי בניימינג סינקס, מי אנחנו? ונעשה גם מתודה בשם בטן, שמה שהמתודה הזאת היא תעשה, היא תיקרה כשלוחצים על הבטן. אז אנחנו שמים אותה בקליק הנדלר, ואני מת על הסינטקס הזה עם הסוגריים, יש כאלה שקוראים לזה בננה. אני כאילו נורא רוצה לעזור לך בזמן שאתה כותב ולדבר, אבל כשדיברתי אז צעקת עליי שאני עושה ספוילרים ועכשיו אני לא יודעת מה לעשות. תני לי שם חדש שנכניס בניים. תנו לו שם. סמי. שם חדש, היה לנו כבר סמי. סימה. אופה. זה יצירתי. ואני אראה אם אני זוכר את ה... איבא. או, ומה הזה של סימה? אין לו עברית? אוקיי. שים לו דלת. דלת גושה, דלת גושה. זה חף סופית גושה, זה חזק. מי החליט לשים אותנו ביחד על הבמה? לא יודע. בנימין. אוקיי, אז אני הולך ללחוץ על הבטן, והשם הולך להשתנות ל... את יודעת מה, תלחצי את על הבטן. טן, טן, טן. אהבתי ששמת לי את העכבר על הבטן. מה? תראי, זה לא עבד. מה קרה? איך אני מעביר לעברית? מה עשיתי כאן? כי אני בת. שימי כאן איזה קונסולוג שנראה שהקוד הזה בכלל רץ. אני אגיד 3 דקות. תגיד מה שתגיד. מה קורה? מי אמר שזה קומנד רווח? זה לא נכון. מה אתה רוצה? לעשות פה קונסולוג למה? לא יודע, לנסימה, משהו. Hello, help. אתה רוצה להראות שזה רץ. זה רץ, אבל זה לא, זה מה שהוא בא להגיד לכם עכשיו. זה רץ, אבל זה לא משתנה. את רואה שאני לוחץ על זה, זה עובד, אבל זה באמת לא משתנה. אז מי כאן זרק את התשובה? לא ביטלתי, פשוט לא הגדרתי כאן זון. זה אפליקציה שהיא לא באמת אפליקציה, היא רק קומפוננטה אחת של IV שאני עושה לרנדר. כשאנחנו מרימים אפליקציה של אנגולר, מגיע זון. כשאנחנו מרימים רק קומפוננטה אחת, אין לנו זון בדיפולט. אבל אנחנו יכולים באופן ידני לקרוא לסט סטייט של אנגולר שנקראת בשם המדהים. תיו, זה גדול שזה סט סטייט של אנגולר. אני מוכנה שיגדירו את זה ככה. מרק דרטי! לנצח. מרק דרטי זה סט סטייט של... סמרק דרטי.
אז mark dirty עם this יגרום לקומפוננטה להתעדכן. כל מה שהוא עושה עכשיו זה הוא אומר לאנגולר, אני אגיד ואתה תגיד לי אם אני צודקת. את צודקת. הוא אומר לאנגולר שהיה פה שינוי, זה מה שמרק דרטי עושה. לגמרי, לגמרי set state, ועכשיו תלחצי על הכפתור שלנו גברת קומפונטה ותהפכי לסימה. וואו. לא, זה סגושה, זה קו, סימה קו. אוקיי, מגניב, מגניב. אז בעצם אם אנחנו נשאל את עצמנו איך זה קורה, מה מעדכן את הדום כשהיא לוחצת, נעשה כאן איזה ריפרש, אנחנו יכולים להסתכל שוב בטמפלייט שלנו, בסורסים, ובעצם אנחנו רואים שהיא קצת גדלה, הטמפלייט, כי הוספנו כאן כפתור, אז אפשר לראות כאן את ה-Command Option 85 Shift I, אנחנו יכולים לראות כאן את ה-H3, div, מה שראינו קודם, אבל אנחנו יכולים לראות כאן גם שנוסף קליק ליסנר, זה המימוש של הקליק ליסנר, אבל מה שיותר מעניין, אני אשים כאן breakpoint, ואני אשים גם breakpoint בשורה הזאתי, למי שיש רעיון מה זה עושה, הדבר הזה. Text binding. אז אני אשים breakpoint ומיד בטעות תעיף אותו, אוקיי. אז אני הולך עכשיו ללחוץ שוב על הכפתור, זה command option 8, yes. אני הולך ללחוץ שוב על הכפתור, ויש לנו כאן שני breakpointים, שניהם בטמפלייט. ברגע שאני לוחץ, אפשר לראות שהוא דילג על כל הקוד הזה, כי כל הקוד הזה בהתחלה הוא בעצם רץ פעם אחת כשהקומפוננטה נוצרת. לעומת זאת, הקוד הזה ששוב נוצר מתוך הטמפלייט שלנו, רץ כשהקומפוננטה עושה change detection. כל פעם שקוראים למרק דרטי על הקומפוננטה או על אחד מאבותיה הקדומים, אז אנגולר מריץ רק את החלק השני של הפונקציה, הוא מעביר כאן איזה משתנה שאומר לה באיזה סטייט הוא נמצא, אחד זה create, שתיים זה update, הם מעולים בניימינג סינקס, אחד, שתיים, one, two. ואז הקוד הזה ברגע שהוא רץ, הוא אשכרה מעדכן את הדום, אז אני הולך להריץ אותו, וכמו שתראו מיד, השם משתנה כאן לסימה. אלון ויתר, הוא לא אומר לנו, הוא לא קורא לנו זמנים יותר. אחלה, אז רצתי את זה. כמו שאתם רואים, ctx.name, ה-app component, ה-name בו התעדכן לסימה. למה זה לא הגיע למסך? מעניין. אם נסתכל על המימוש של text binding, אני יודע, זה לא עובד, ועכשיו זה כן עובד. אפשר לראות שטקסט binding, הפונקציה שהוא קורא לה, אשכרה בודקת, אם היה שינוי, אם value לא שווה ל-don't change, עושה מלא אסרטים, וקורא ל-element.text content. אז איך זה יכול להיות שזה לא התעדכן על המסך? למישהו יש רעיון? Never trust your browser, זו התשובה. האמת שאם אנחנו נחפש כאן את ה... זה לא iframe, זה היה... H3. Main. אה. אוקיי, נחפש H3. בסוף נמצא את הקומפוננטה, וויתרה, יש כאן... הנה, הנה שם. הנה זה. אז כן, אפשר לראות שבדום האשכרה הטקסט התעדכן, מופיע שם אלוהו סימה, פשוט בגלל שאנחנו תקועים בתוך breakpoint, אז זה לא התעדכן עוד בתצוגה בה. براوزر كي الريندر بايبلاين لو رات تعال كيف نجيب برياكت تام بفايرفوكس ده لا هي كوره شبدكنا ده بفايرفوكس ده متتكن يشر كش ده متتكن بدوم باج صرفنا على ده شعب بلاوين لما ده لو هوت وبسوف ده هوت ده مش لو متتكن واز نحن بشوط نسيم كان اف اي تي ببريك بوينت اه نتكا بريك بوينت وات עצרתי, הפעלתי, הלך לאיבוד. כן. כן. עכשיו מתישהו זה יסיים להתעקע בברייק פוינט, ואז תראו שזה לא... אוקיי, מעניין. אתה עדיין, אתה פשוט... כן, אני עדיין תקוע בברייק פוינט. לא עושים. לא צריך למחוא כפיים, זה לא היה כזה מרגש, זה פשוט באגים בכרום ש... אבל מה שרציתי שנראה כאן זה בעצם שבאנגולר הקוד שאנחנו כותבים לטמפלייט הופך לג'אבסקריפט שאחראי גם על ליצור את הדום וגם לעשות את ה-Change Detection, לבדוק כל אחד מהערכים אם הוא השתנה מהפעם הקודמת ואם הוא השתנה לעדכן ישר את האלמנטים. מאוד פשוט, מאוד קל, מאוד self-contained. יופי. יופי. רגע, זהו, אבל... יש לנו משהו שאתה רוצה להגיד? אני האמת רציתי... זהו, אבל לא... זהו, כולה עופו מפה, מה זה? כבר 34 דקות אתם. אז נטע, רציתי לדעת, מאיפה את יודעת את כל הדברים האלה? כאילו, איך ריאקט עובד, פייבר, מה... אני ביליתי די הרבה שעות בלקרוא את הסורס קוד של ריאקט. כאילו, כשאת באה הביתה אחרי עבודה, את לא רואה טלוויזיה, את קוראת סורס קוד? אתה רואה טלוויזיה שאתה בא הביתה אחרי עבודה?
מה שרצינו להגיד, מה שאורי מכוון ללהגיד, זה שזה נורא כיף לשים דיבאגרים ולהסתכל בתוך האינטרנלס של הפריימורק, ואנחנו ממליצים לעשות את זה, וזה נחמד לחפור שם, ומה שהכי מגניב זה שזה JavaScript. אין שם שום דבר שאתם לא יכולים להבין אותו. זה TypeScript. יש שם משהו שאתם לא יכולים להבין אותו, וזה TypeScript. אבל... ומצד שני, אני למשל עשיתי הרבה מאוד עבודה על באמת להבין איך פייבר עובד, וזה גם סבבה, ולא כולם חייבים לעשות את זה. אני דרך אגב לא חושבת שבשביל להיות מפתח טוב בפריימוורק שאנחנו עובדים איתם, אז צריך ללכת ולקרוא את הסורס קוד, אבל מי שרוצה לעשות את זה... אם אתם סקרנים, אתם מוזמנים. יכול. וואו!